רוצה לדבר בנימוס, בסדר? ולא להעליב, חס וחלילה. שלא יתרגמו את זה לפורטוגלית. כן, הפורטוגלים מקפידים מאוד על ימי חופש, על שעות עבודה. הרבה פעמים נגיד אם יש בחירות ויש לא מעט בחירות, איכשהו הם לפעמים חושבים שזה נגיד, הם צריכים לחכות לשר הבא, עד שהם יוכלו לטפל בתיקים. יש הרבה סיבות למה לעבוד פחות. אז הדברים, ההצטברות של התיקים, גורמת לאיטיות, אוקיי? אנחנו גם יש עוד מסלולים לקבל אזרחות פורטוגלית, לצאצאים של הקולוניות או דברים כאלה, זה בעיקר הפקק, אוקיי? אנחנו, לא יודע מה, סיפרו לנו סיפורים שמהפכת ה-AI תביא לשיפור ולקיצור. אני עוד לא רואה את זה, אוקיי? אני מקווה להיות אופטימי, אבל בפועל אני רואה שהדברים מתארחים.